אני אתחיל ליצור? כן, עכשיו תגידי מה זה, עכשיו זה וידאו, דברי. לא, אין מה לדבר. איך את הבאת? קודם כל יפה. יפה, יש סיכוי שהיא לא תוחלף ביממה הקרובה? לא נראה לי. למרות שאני היא עולה לך על האצבע? כי ניסינו לחטוף איזה טבעת. קצת גדולה? קצת. וואלה. מה אתה אומר? במידה של קרמבו. באיזה צד שמים את זה? הנה, בצד שלו, פה. זה במידה של קרמבו. הנה, הוא יאכל את זה, תני לו, הוא יאכל את זה. קרמבו מתרגש, הוא נוחר את נשמתו עוד מעט, מהעייפות. אז רגע, איך אתה... אני עשיתי את שלי, רצתה הפתעה, רצתה טבעת, מעכשיו יסתדר הכל. ואם לא, גם בסדר. אז רגע, הראשון במאי 2011, ההורים שלו הם כמו קרמבו, רק שהוא נוחר. אני מקווה שאתה לא מעלה את זה. זה עלה כבר לפייסבוק. זה ליוטיוב ישר. ממש. זה לא פייסבוק. לא, רק התמונות. מה לא? וידאו. מה, השאלה שאנחנו מדברים? כן? כן, לא, את. לא את. אז תגידי, זה סבבה כאילו? סרט. קפה או סרט? מה? או שנינו ברגליים. איך אני מבין? תראי איך הוא נראה. זה מה שאת רוצה? את בטוחה? את יכולה עדיין להתחרט. זה לא עלה הרבה. צריכה לחשוב על כשצילמת את הבית? זה יעלום, אבל זה לא עלה. לא, לא צילמנו. זה זוקיני. רגע, כל הנרות, אירופה. שמנו נרות, גם זה אביב לא עשה. עלה פרוטה? עלה פרוטה, איפה כל הנרות? לא, קנית ושם בקדימה? אל תגלי. לא, זה יקר. יקר מאוד. לא, היא קצת גדולה. היא קצת גדולה, אם זה, יש בעיה בגודל, אפשר להחליף אותה, לא חשוב. הפואנטה שאני רוצה להגיד פה, זה הראשון במאי 2011, אנחנו בראשון או בשני? זה גם חג הפועלים, אנחנו פועלים. הוא פועל, תראי איך הוא נראה, צלם את זה, בערב יום זה השואה. בושה וחרפה. ערב יום השואה, אין יותר רומנטי מזה. בואו נשאיר לכל איש השם. אני מקווה שזה לא יעלה. לפחות בסוף הנרות האלה נגמרו סוף סוף. בסדר. הנה, עכשיו כל הבית יהיה שעבה. איך הדלקתם? מנר לנר ונפתח. זהו, עכשיו את יכולה לעשות שעבה ברגליים, בסדר כל הזה. על הכיפק. תראי רגע, קרוב. מקודשת. מה זה מקדש? עדיין לא התקדשתי. וואלה, את חייבת לעשות חושב... אני אישה, מה אתה רוצה שאני זה? טוב, תקשרי למי, אולי יצאו לך 2-3 דמעות. לא ציפיתי. רגע, מה את אומרת? בוא נראה. רינת, חשבנו שזה... שאלה אחת לא, רצינית. דיברנו על זה נראה לי אתמול. שאלה רצינית, רינת. נו. אחרי דבר כזה, את לא צריכה לעשות את חושבים קצת? את לא רוצה לשבת עם עצמך? לא, אני אשתה. השלמה עם את בטוחה? כן. את לא רוצה למה? חבר טלפוני? למה אותי אתה לא שואל? 50-50, מהכלב. מי לקח את הווינר? מי? תראי. זה מה שאת הולכת לקבל, תראי טוב, מפה. אתה יכולה להסיק את זה, אתה יכול להפסיק את אבל זה לא התמונה... אתה לא מעלה את זה לפייסבוק. מה זה? זה עולה ליוטיוב, זה זה לא שנים. התמונה שגרתית. זה- זה על השפה. תגיד, זה מה שאתה... זה הייתי קורא לסרט הזה בדרך לטרבלינקה עוצרים בווגאס. אוקיי, זהו, עכשיו תצלם אותו ככה, זה מה שאתה הולך לקבל. זהו, זה... להביא אוכל, שתייה. זוזי מהכדורגל. אני חושבת שבאמת זה לא עולה, תמיד זה עלה. זה עולה, זה אוטומטי, זה מחובר בווי-פיי כן. לתמיר גבאי. שמו עלינו את זה. זה כמו בזה. אבל למה לא השארת כדורגל ברקע? זה הרס אתה לא הכל. מתרגש? אין כדורגל, ספר לו מה אתה רואה. הוא רואה משהו, זה גם סנוקר, אבל זה לא חשוב. הנה, זהו. ירוק זה חשוב. יש סנוקר. נכון. נו, אז יופי, יש אין, זה לראות. גאוני הדבר הזה, שתדע לך. אני אעשה לך זום, מה התוצאה? אתה תזכור את זה. 5-7 זה גמר אליפות העולם בשפילד. שפילד וייסס. זה משהו, ואין להם מושג. מתי תכננתם את זה? איזה הצעה. זה... אביב, תכלס זה הכל בגלל אורן. הכל. אורן חופר מספיק. אורן חופר. שהוא רוצה איזה... את סבבה? את הבת. אני אוהבת יותר כסף, אבל אני אשאר עם לא זה. היה. לא היה, נגמר בחנות. כחול, מה שאתה רוצה. יש לזהב לבן? אבל זה כסף. אין זהב לבן, תכלס. אין? לא, בדקתי את זה. כי אני גם אוהב יותר זהב לבן, אבל היא אמרה כי לי... אני לא הולכת עם זהב, אני יש, חושבת. זה אני הולכת עם יותר זהב, קלאסי. זה עד אחת. קחי תחליף. אתה רואה איזה קלילה היא? לא להאמין שאתה... זה אירופה. טורקיה. היא מוכנה להתפשר בשבילך. בשבילי. זה על אהבה. טבעת. לא, אין לי בעיה, אני הולכת עם זהב. יש איזה לי אהבה. שרשרות זהב. מה אמא שלך תגיד? אני לא אתקשר אליה עכשיו.
תקשרי לאמא. תקשרי לה עכשיו. תקשרי לה, תגיד. לא, מה תגיד. פתאום, אני אתחיל לבכות. תשאירי לה מה עכשיו. פתאום? זה הכל ככה. תשאירי עכשיו. הנה, הכל אתה יכול להשאיר את זה. הכל רשום פה בתנ"ך. אילן אייטנר, זה בושה וחרפה. אם אתה מתן לפה, זה גם. הנה, זה... ודיר בא לתת לי זה הספר של אביב. הפרק הבא. צלם. הולך להתקשר. לא. הגיע הזמן שתבכי קצת. די, זה בסדר, זה סרטון של מעל 5 דקות, זה לא יעניין אף אחד, רק יש אתכם. אנשים מתים, זה משהו שמח. מה שאתה אומר להגיד? פשוט שיצא לכם איזה חואן פרן, איזה ילד כזה מסריח, כמו אבי כזה, אז הוא חייב יהיה לראות את זה. את מה? את הסרטון הזה, אתה מבין? זה לא משנה, זה כמו כל האירוע. תספרי למילי. מילי בוכה! אוקיי, מילי בוכה! הוא מצלם אותי עם האייפון פה, כאילו, למה? את יפה. כשאת ישנה. לא, הוא עוזר אותי מהעבודה, כן, הוא עוזר אותי מהעבודה מהצומת, ואז אמרתי לו, אבי, אצלי אני אכיר, כי מחר תעשה, הוא אומר לי כן, ואז נכנסתי כל הבית נרות, ואז כאילו יוצא גיטרה. נשאר לך מה לך ילדה כמו באהבה קולומביאנית. ואבי מצלם הפוך. יצא זה יצא טוב. יצא סרט הפוך. אתה יכול להפוך אותו בחזרה, יא מפגר. אבי מצלם ויכיר עם גיטרה. זה יצא טוב. כן. צילמתי ככה בכלל, יראינו. נהפוך כן, עם למסך. בצבע זהב. צילמתי לרוחב. עם אבן, זהב, אני אשאר לך. אז מה הוא אומר? אני לא חושב שעה כזאת, אני ימותו. חם לו. כן. למה אתה אדום? חם. זה הסימן שנדפק לך הראש מהשמש ומהעבודה. כנראה שזה מה לא, שקורה. אני חושבת לא, הוא מלחיץ את גשר. יאללה, תביא נראה. אנחנו צריכים לצלם את זה. יאללה. תגיד לה ביי. ביי, תקשרי לאמא. כן, אני לא מאמינה. ביי רינת. מילה רוס, ביי.